חדש, משחק חדש שנקרא סמשי רוד. משחק נחמד, אני מתחיל לשחק ובינתיים אני אסביר מה קורה פה. או שלא. זה די פשוט להבין מה קורה פה. יש משטרה, המשטרה רודפת ואני צריך לברוח. מאוד פשוט. ויש לי רובה. עכשיו אני לא יודע אם שומעים או לא שומעים, אבל הטוקית שלי צורחת עכשיו בכל הבית. אני מקווה מאוד שלא שומעים את זה בסרטון, כי אני מעדיף לצאת אידיוט מי שישמעו את זה. טו טו טו. הופה, עשיתי מלכודית ונפלתי לתוכה. למה אני מתקרב בזה? לא יודע. אני נראה לי היום אנסה, אוקיי, להשיג שקור, זאת אומרת, שקור פה אין דבר כזה, שקור יש את הזמן בצד שמאל למעלה, אני אנסה לשקור 300 שניות, כי אני אוהב מתנות בחינם, במיוחד שאני יודע שאני אקבל כסף. נו, מרביצים לי, לא. שקור של 300 אני כבר לא אקבל, נשאלתי. לא, לא פרסמות. אני אצליח לקבל סקור של 300. לרוץ ולראות ואוש. בוא נעמד חיים שלי יורד לי מהר. רואים את המעט חיים שלי משמאל למעלה, מי שלא הבין. עוד מעט 100 שניות. עוד מעט 100 שניות, עוד מעט 100 שניות. ושיט, וואו, זורי. לא הרבה. קצת. מעט חיים. לא יותר מדי. אבל עדיין. ביחס לפגיעה קטנה, וואו. כבר שליש מעט חיים ירד. לא, לא, לא. שיט. נו, לפי הרכים יש לי כבר 300. טוב, אני אנסה. אני אנסה להיות בן אדם טוב, אני נוסע בכבישים. כן, אני עובר את המהירות המותרת, אני לא נהג כל כך טוב. מה אתם שואלים? מי אז? יודעים מה? אני עוצר בצד. הנה, אני עוצר בצד. זה לא נותן לי לעצור, נו. איך אני יכול לצחוק בצד אם לא נותנים לי יד? אם אין לי... לא יודע איך קורה... ברקס. יש לי לנסוע אחורה. מספיק טוב? לא. לא מספיק טוב. אז בסה. נו, איך אני צריך לקבל קור של 300 ככה? מה עשיתי שלי בכלל? עשיתי לי איזה 389. מאוד עוזרי. גרמתי הרבה דמג' לא יכול להיות אם אני בטוח שזה יורד אותם ואני לא מת. אופה, בוא נה, הם דחפו אותי פשוט לנער. איזה מעצבנים. זה סמשי רוד 2. אם הסרטון הזה נראה לי יגיע ל-20, לא, 15 צפיות, אני אעשה את המשחק המקורי. בוא נראה, אתם מקור, אתם כאילו נתקע, אחד מהמכוניות נתקע על האגדה. מה קרה פה? מה זה? אני לא אוהב שרואה את זה, נכון? שזה נדמה לי כאילו יש פה עצירה, אני עומד למות. אני לא אוהב למות. אני רוצה לעשות את הטריק הזה שיש טריק שפשוט אני נתקע ברכבת ואז היא מדידה אותי מספיק מהר כדי שהמכוניות האלה לא יתפסו אותי. אבל עדיין בצורה טובה, אבל לא היה לי גם ככה מספיק חיים. הייתי מת. הטריק הזה גם מוריד הרבה מהחיים.
פעם יצאתי פה ליד מסילת רכבת. עכשיו אני צריך להבין איזה סוג רכבת הולכת. אוקיי. רק ביקשתי להבין איזה סוג רכבת הולכת לאיפה והבנתי. אז אני צריך להיות זאתי, כי אני מתנצל להיות לאיפה שהרכבת לא הולכת. אוי, שם שמור. לא, נו. אני חושב שאני אצליח להגיע עם 300. עוד 3 משימות וזהו. זהו. אחת. אני רוצה הפתעה. אני רוצה בונוס. כמו במריו. במריו זה לא רנדומלי. אופה, בקבוק תבירה, קחו את זה. פספסתי. איזה יופי. יש בה רכבת. אוי נו, אבל אני שונא את הרכבות האלה, הם לא עובדים. הטריק הזה לא עובד עם הרכבות האלה. הן מתיות מדי. אוי לא. אני לא אוהב את המקום הזה. שונא אותו. כן, אם אני לא אוהב את המקום הזה, די ברור שאני שונא אותו. וואו. כבר היית. הצד החיובי זה... ש... נראה לי אני אגיע ל-300 שנות ואני... עכשיו אני ממשיך. אני אחתוך כנראה את הקטע הזה בעריכה. את הקטע שהיה מקודם. בטח לא רואה את זה. זה מסתם מוזר שאני מדבר על זה. לא. זה היה ככה הרבה זמן, אבל לא הגעתי ל-300 שניות. משחק אחרון. ככה זה אני לא צריך לערוך את זה ולערוך את זה. יש לי עוד 3 רק. וואו. טוב. משחק אחד זה היה די מהר. אני חייבתי לקח לי איזה 100 שניות. 9. וואו. שם פס על הרמזורים. טוב. עוד אחד, 34 שניות. זה כלום. כלום. טוב, אני אנסה. חכה משהו. יותר גבוה. זה נראה שזה שניות. יכול להיות שאני מקבל סקור. זה נראה לי סקור. אני מקבל גם נראה לי על זה שאני יורה בהם. אני רוצה לבדוק. יופה. וקאגו. כן, אני מקבל את כל הזה שאני יורד. משחק אחרון גם אם הוא יהיה קצר. יורי. אופה. זהו, זה הסרטון היום.